שלום, איזה כיף לנו. היום אנחנו פוגשים אמנית מופלאה בשם נוי אזורי, אמנית צעירה, ילידת 99, שהיא בוגרת המחלקה לאומנות הרב-תחומית בשנקר. נוי הציגה במספר תערוכות, וממש בשבוע שעבר הסתיימה תערוכה בגלריה בתל אביב בשיתוף עם חברה בשם רותם ביץ, ושם התערוכה פרה משוגעת. אני הייתי והתפעמתי. נוי עובדת גם במוזיאון תל אביב בהדרכת אומנות, בעיקר לילדים וחינוך מיוחד, מה שפתח בנוי הרבה אופני חשיבה חדשים כלפי יצירה והיכרות רחבה יותר עם עולם האומנות. ונוי כדבריה היא יוצרת ללא הפסקה בסטודיו שלה בתל אביב. האמת שאני מספרת שאימא של נוי, כשהזמינה אותי לתערוכה האחרונה, אמרה לי שאני המורה הראשונה של נוי, כשנוי הייתה בת 5 בגן, והיא הייתה בקורסים במתנ"ס שאני העברתי, ואני זוכרת ממש, אני כל כך גאה בנוי מאז, אני זוכרת שפעם אחת שאלתי את הילדים מה הם רוצים לעשות כשהם יהיו גדולים, ונוי ענתה לי בבטחה של ידיעה פנימית, אני אומנית, וזה סיפור שמלווה אותי כל השנים האלה, והנה אנחנו רואים שכך אכן קורה. אז בנוי גם באות נון אפשר לראות את הברק והברקות שלה, שמתבטאות גם בתוך עולם האומנות, ואתם תראו בעצמכם את הקסם של נוי. אז נוי יקרה, מה שלומך? אמ, שלום, היי, אני שלום. נוי, נעים להכיר, תודה רבה על האירוח. אה, וכן, ספרי לנו באמת בכמה מילים על מסע התודעה שלך, שהובילה אותך להיותך אומנית, ותשתפי אותנו באיזה מדיומים את עובדת. טוב, אז בעצם אולי אני אתחיל מהמדיומים בהם אני עובדת. שלום, אני נוי, ואני אמנית רב-תחומית, אני עושה מיצבים, לעתים עם פיסול, הדפס ורישום וציור. ובעצם המיצבים האלה הם משקפים אולי איזשהו המשך תודעתי של איזה משהו שאני עוסקת בו כבר כמה וכמה זמן, שבעצם התחיל כשעוד הייתי סטודנטית לפני כמה שנים, אז בעצם בתחילת התואר הייתה קורונה, בשנה הראשונה שלי בתואר הייתה קורונה ונתקעתי בבית. בחלל הפנימי של הבית, והבנתי שכדי להתקדם טכנית, מה שלא הרגשתי שיש לי הכישרון הזה, אני צריכה לעבוד עוד ועוד ועוד ועוד, ולעשות עוד ועוד ועוד ועוד, וליצור ממש באופן כפייתי. וככה בעצם השתפשפתי ונהייתי טכנית טובה יותר. וכמובן שהייתי בחדר האישי שלי 24 שעות, 10 שעות מסך ביום פתאום, זה כבר לא היה חצי שעה פה, חצי שעה שם, זה היה 10 שעות, ואני, האינטרנט, הציור, וגם הנפש שלי, ומה שלא הכביד או לא הכביד באותה תקופה. ואז בזמן שוטטות באינטרנט הבנתי שמה שאני רוצה לעסוק בו הוא בעצם המרחב הזה, המרחב שלי, המרחב של האינטרנט, ומה שבין האישי. אז אחרי שהתעצבתי טכנית, התחלתי קודם כל להזמין כל מיני דברים, שמתי לב שאני מזמינה כל הזמן מלא שטויות מאלי אקספרס. ולאט לאט אני הבנתי שאני יכולה לחבר את כל הדברים האלה כדי להכין מיצב שהוא גם מדבר צרכנות, הוא גם מדבר בולשיט על פי הארי פרנקפורט שאני ארחיב בקרוב, והוא גם מדבר בעצם את ההנאה האישית שלי, שמצד אחד כן זה אני גדושה בחרדה, היו תקופות קשות וכמובן שתמיד יהיו, ולצד זה אני מחפשת ליהנות. 10 שעות מסך האלה ביום אני לא סובלת, אני מחפשת לעבוד ולעשות וליהנות, ואיך בדיוק זה מתקשר אולי לתקשורת שלנו שבאמת זה המאמר של הארי פרנקפורט, שהוא מחלק את
תקשורת לאמת, שקר ובולשיט. וזהו, ככה בעצם התחלתי את התהליך, ואז העמקתי לאורך הזמן עוד ועוד ועוד, והגעתי למסקנה שהדרך, לפחות כרגע הנכונה שלי למצות את זה, היא לייצר את המיצבים של המחברים האלה, שבאמת אני אציג בקרוב, בפברואר הקרוב, ואני עדיין כאילו הצגתי גם בעבר, בגלריה ויטרינה, הם מוזמנים לאינסטגרם להסתכל. מקסים. אז באמת, נוי, ספרי לי קצת על תקציר עיסוקייך באומנות. הזכרת המון המון תחומים, את האומנות, את ההדפס, את המיצב, ובאמת את מצליחה בצורה מפעימה לשלב את הכל ביחד. אז תספרי לנו, תפרטי לנו יותר על כל התחומים שלך. טוב, אז אולי אני יכולה להתחיל לספר מזה שאת התואר שלי כעיקרון עשיתי באומנות, אבל לא, עשיתי בהדפס. אני משנה א', התקרבתי מאוד, התקרבתי למרצה שאני עובדת איתה, היום אני עוזרת הוראה שלה, אורית חופשי, ובעצם התחלתי לעשות המון המון הדפס, ומצאתי את עצמי 4 שנים, עושה המון המון הדפס, ממש מתמקצעת בטכניקה הזו, אבל משום מה חולמת על מיצב, בלי שאני אוכל ממש לעשות מיצב, בלי שהיה לי את הידע הממשי לעשות מיצב. אז לאט לאט אולי קצת התעצבתי באמת עם הקניות שלי, עם ההדבקות, עם הלהבין שאני גם אוהבת לשחק, אז אולי אני גם אתן איזה תקציר על המיצבים עצמם. המיצבים עצמם הם לרוב מיצבים קינטיים, מיצבים משחקיים, שמשתמשים בצעצועים כדי להפעיל אותם, וגם ב-ready made, בעצם במוצרים קיימים, כדי לייצר מכלול. אז את רוב המקורות שלי, אני באמת שואבת מהאינטרנט, את רוב הדברים שמצחיקים אותי, המקורות לציור ולהדפס, וביחד עם ה-ready made אני מנסה ליצור מיצב קינטי. כל פעם משהו קצת אחר, עם חומרים שהם באמת נוטים להיות ילדיים יותר, שאת זה אולי בשנתיים האחרונות לקחתי יותר מהמוזיאון. הפסקתי קצת להתעסק עם מוצרים, עם חומרים יותר מדי הילתיים, ועברתי לאחרונה קצת יותר לפלסטלינה ולפליידו. אז אולי באמת אני אדבר על המסע האמנותי, אז בעצם כשאני מחברת את המדיומים, אני אולי באמת קצת מדברת על אקלקטיות, ואולי אני אדבר על, יותר מהכל אני אתחיל לדבר על הארי פרנקפורט. בעצם בשנת 1989, הפילוסוף הארי פרנקפורט כתב מאמר על בולשיט, והוא בעצם חילק את התקשורת שלנו לאמת, שקר ובולשיט, כאשר אמת היא הכנה ביותר, שקר הוא חיקוי של האמת, חיקוי שהוא ממש ההפך המוחלט, ובולשיט, שזה לא זה ולא זה. ובולשיט קצת אמת, קצת שקר, והרבה מאוד הפרחות. אז כשהארי פרנקפורט ב-1989 מדבר על בולשיט, הוא מדבר על בולשיט בצורה מאוד, מאוד מתנגדת. הוא מדבר בעיקר על בולשיט בעולם הפוליטיקה ובעולם התקשורת, שכאשר פוליטיקאי נגיד מדבר במילים גדולות, אז האדם שמקשיב לו מרגיש יותר קטן. הוא מרגיש יותר קטן, ואז הוא נותן הילה לפוליטיקאי, והפוליטיקאי מקבל איזשהו אולי סליחה, כבוד, ואז בעצם האנשים מקבלים דיסנגייג'מנט, ומפסיקים להיות פעילים בחברה. אז כשהארי פרנקפורט התייחס לבולשיט בצורה מאוד, מאוד שלילית, ואני חושבת שבעקבות זאת, מ-1989, העולם התפתח, ואיתו גם הבולשיט התפתח. אם אז הוא באמת דיבר בעיקר על פוליטיקאים או על אנשים בעלי סמכות, היום ממש אפשר לדבר על זה בחיי היומיום, באינטרנט, על נגיד מישהו מעלה סרטון לטיק-טוק שהוא מראה איזושהי עובדה, אבל העובדה שלו לא מבוססת, אז אפשר להגיד שזה גם בולשיט, כי אחר כך אנחנו ממשיכים בתקשורת, העובדה שלנו לא מבוססת, וזה מתגלגל, והכל לא מבוסס, זה סוג של בולשיט. ובהמשך
בעקבות הארי פרנקפורט כתבו עוד ועוד מאמרים, והתחילו לתייג דמויות היסטוריות כדמויות בולשיטיונריות, ביניהם ליצן החצר והטריקסטר, כשליצן והחצר והטריקסטר הם מדברים בולשיט, אבל הם לא מדברים בולשיט בצורה, הם לא מדברים בולשיט בצורה שלילית, הם מדברים בולשיט בצורה יחסית חיובית, שהם בעצם כמבשרים ולא כמבשרים, כאלה שמספרים בעצם או מנכיחים את זה שיש בולשיט, מראים מראה על האנושות. אז אם נגיד המציאות שלנו היא עגומה, אף אחד לא רואה שהמציאות עגומה, אז הליצן בא ועושה, ליצן החצר בא ועושה את זה ממש אקסטרים, כולם אומרים, וואו, זה ממש אקסטרים וממש מוזר, ואז הם מתחילים לראות את עצמם כמראה לחברה. הם רואים את הליצן כאיזשהו מראה לחברה. ואני חושבת שכשזה התחיל להיות הבסיס שלי, כשהתחלתי להבין שהאומנות שלי מחפשת לשאול את השאלה, או בעצם אולי להראות איזשהו סוג של מראה למשהו שקורה ובועט כרגע, אז שם אני מנסה להיות. כשאני אז מנסה... בעצם את אומרת שאת רוצה להיות הליצן החצר או הטריקסטר, שרוצה להראות את המציאות האמיתית מעבר לכל מסכי השקר, דרך כביכול הבולשיט. כי את יודעת, המלך הוא עם כתר עם החודים כלפי מעלה, וליצן החצר הוא עם הכובע שעם החודים כלפי מטה. זאת אומרת שהוא בעצם, הליצן החצר, את יודעת, המלך לא אהב שהשרים שלו יגידו לו דברים כנגד מחשבותיו, כי מי שהיה אומר משהו נגד מחשבות המלך, אז המלך היה כורת את ראשו. אז רק לליצן החצר היה מותר להגיד את האמת, דרך מה שאת קוראת הבולשיט, דרך כביכול הומור או בצורה כזאת. אז את זה את רוצה להביא באומנות שלך? כן, אני ממש חושבת שזה הכיוון שלי, ואני מתייחסת, וזה לאחרונה יותר התחלתי לבסס את זה, שהבולשיטיונר העכשווי הוא כבר לא ליצן החצר, והוא כבר לא הטריקסטר, הוא הטרול, הוא הטרול באינטרנט, שהוא מצד אחד עובד על זקנות, סתם עובד על זקנים, ומצד שני הוא גורם לכל אחד ואחד מאיתנו להיות יותר מודע לשוטטות שלנו במרחב הזה. כי אחרת באמת יעבדו עלינו ויהיה לנו לא נעים, או מעבר ליעבדו עלינו, יעשו לנו סקאם, איך אומרים לזה? ישדדו אותנו. ובעצם, באמת זה היה באמת המקום אליו אני מכוונת ושואפת להיות, לשאול את השאלה הזאת של גם מה האמת, או מה זה מה האמת? מה המציאות, או מה רווח בינינו, ולהראות את זה בצורה באמת מוקצנת. באמת, קצת כמו שאמרת, בעזרת המון הומור. עכשיו, אני נורא נהנית מהומור, אני נורא נהנית לצחוק, אני נורא נהנית. אז אני לא רואה סיבה, הרבה פעמים אני הולכת לתערוכות והכל נורא עגום, מעניין, אבל עגום, ואני כאילו אומרת את זה, אני 10 שעות מסך ביום, אני לא שבת ובוכה. אני נהנית. אחרת אני, כאילו, כן, לפעמים יש בזה קצת חרדה, כן, לפעמים לא כיף לי מזה, אבל בסופו של דבר, כשאני רואה סרטונים של חתולים עושים סלטות באוויר, אני נהנית. אז באמת תספרי איך זה נכנס לאומנות שלך, או כשאת מתארת למשל בתערוכה הזאת פרה משוגעת, את באמת תכלס, יש שם פרה, עצמות של פרה, זה לא הבאת את זה מאלי אקספרס, זה משהו שאת, תספרי לנו על זה, כאילו איך אז יצרת שם מחדש את הפרה מכל העצמות, ומה המסר שאת רוצה להעביר שם, כי זה באמת mind blowing, ובאמת שונה מכל מה שראינו, ובאמת יש בזה שעשוע, כי כל החיבורים הם חוטים צבעוניים, אז תרחיבי על זה בבקשה. אז באמת התערוכה פרה משוגעת, היא הייתה שהבסיס שלי הוא הצד הזה, והבסיס של שותפתי, רותם, הוא יותר באמת הצד העגום, הצד של המוות, או הצד של המתכלה, נשכח, שואה, עוולות. ואז כשאני צוחקת בעיקר, וכשהיא מתעסקת במת ליטרלית,
רותם בעצם אספה במשך הרבה מאוד זמן, עצמות בגולן של פרות שבעצם מתו באופן טבעי לא טבעי, והיא אספה אותם, נקטה אותם, ואז ביחד חיברנו אותם בעזרת החוטים הצבעוניים האלה, וזה, ניסינו בעצם לייצר באמת סוג של ניגודים כאלה, של כן, העולם מצחיק, אבל רגע, היא מביאה את המוות. אז אולי בתערוכה הזאת זה גם היה מאוד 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 ליטרלי, הפרה הייתה משוגעת, והייתה עשויה מן המת. הייתה מחוברת כמו פרנקנשטיין בחוטי ברזל זוהרים, אבל בסופו של דבר זה היה עצמות ואוכל של כלבים. ובאמת, ככה אנחנו נמגלי, באמת נכנסנו לזה. אה, אוקיי. כן, כן. רגע, יכול להיות ששכחתי את אחת השאלות, אז... לא, לא, הכל בסדר, אני שואלת אותך, אז באמת אני אשמח לדעת, למשל, מה הדבר האחרון שקנית באלי אקספרס, ומה הדבר הכי מפתיע שרכשת שם. אז אני חושבת שפעם אחת רכשתי, טוב, אז פעם אחת רכשתי מין בובת כריש כזאת שמכניסים את היד, ואז היא נמתחת כזה, היא עושה כזה, כזה כל מיני פרצופים, ואפשר לעשות איתה פפטיר, אבל זה ממש כריש מצחיק. נראה לי שזה מהדברים המבדרים יותר שקניתי. ובנוסף, לאחרונה קניתי משהו שהכנתי ממנו עבודה, וזה מין כוס כזאת, שהופכים אותה מצד אחד לצד שני, והיא עושה מו. ואז בעצם הכנסנו אותה לתערוכה פרה משוגעת, כשרותם אמרה לי, תעשי החתול של שרדינגר בלי החתול של שרדינגר, ואז כל מה שאת צריכה לעשות זה להפוך, וגם עבודה הייתה קינטית, צבעונית, דבק, עניינים, שם זה בעצם נח. כן, אז באמת אני חוזרת אפילו לתערוכה שלכן, ומעניין החיבורים שלכם, מעניין שהיא עשתה שם איזו עבודה של חיבורים עם מתכות, והשתמשה בהדפסים שלך שהכרתי מתערוכה קודמת, של הקטנטנים המתוקים האלה, שכחתי איך קוראים להם, טלטאביז? הטלטאביז, שהשתמשה בציורים שלך לעבודה שלה, ומצד שני ראיתי באמת היו שם סדרה של הדפסות שלה, עם הנחיות שלך על המחנות ריכוז. אז אולי תפרטי ככה על החיבור של הניגודים והעבודות שיצרתן ביחד. אז נראה לי שכזה הבסיס של הכל היה, זה ששתינו ממש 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 שונות. בכל מובן כלשהו, גם בקרקטר וגם בהנאה, וגם באופן פעולה שלנו ובדרך רישום או ציור או הדפס, ובעצם רותם אה, הרבה פעמים מציגה, היא עוסקת בשואה, והיא מציגה שאריות, מציגה כל מיני ממצאים שהיא מוצאת. ב, הרבה פעמים במחנות ריכוז או במחנות השמדה, שהיא שם באמת התחילה, היא סיימה את התואר שלהם ושם היא התחילה את כל עיסוקיה, ו, ובעצם כל התערוכה הייתה תערוכה שבהם אני נתתי לרותם מטלות ורותם נתנה לי מטלות. זאת אומרת, רותם אמרה לי, תציירי את הגולגולת שלי באופן ריאליסטי, וציירתי את הגולגולת שלה, כאילו, כלומר, את הגולגולת של פרה שישבה אצלה בסטודיו, באופן ריאליסטי. ובהמשך, אני אמרתי לרותם, תעשי הדפס שיצחיק אותי, והיא עשתה הדפס שהצחיק אותי, ואז באמת היה שם את הסדרת הדפסים, שבשלב הזה אנחנו היינו שותפות לסטודיו, ובשלב הזה רותם נסעה ל3 חודשים באמת לעשות את המחקר שלה בגרמניה, וכשהיא עשתה את המחקר שלה בגרמניה, היא אספה בעצם מה שאמרת, החלטנו שאנחנו פתאום לא הרבה זמן, כאילו פתאום הרבה זמן אנחנו לא ביחד. אז רותם אספה, אמרתי לה לאסוף בעצם כל מיני ממצאים, אמרתי לה תאספי 4 חפצים ותעבירי אותם במכבש, אוקיי?
להעביר עם דיו, בלי דיו, איך שהיא לא רוצה, וזה בדיוק מה שהיא עשתה. היא אספה 4 חפצים ממקומות שהיא באמת עשתה בהם את המחקר שלה, שזה היה מחנות ריכוז, מחנות עבודה למען האמת, ושם היא אספה את הדברים והכניסה למכבש בארץ כמה זמן, ויצרה אימבוז של החפצים, שזה, איך קוראים לזה? תבליט. כן, כן, ונגיד בעבודה שדיברת עליה, של הטלטאביז, אז בעצם זו הייתה עבודה בהחלפה. אז כשאני נתתי לרותם עבודה שלי, את העבודה שלי באמת מהתערוכת גמר, נתתי לרותם, ורותם נתנה לי את אחת העבודות שלה, ורותם החליטה שהיא מפרקת את העבודה שלי, ומציגה את תכולתה. וזה היה המעשה של רותם ביחס לעבודה. כשאני בכלל לקחתי את העבודה של רותם, שהייתה תצלום של ערימה של גופות, ואני כיסיתי אותה בנצנצים. אז זה היה באמת אולי סוג של דו-שיח, כשרותם אולי באמת עוסקת יותר במחקר, בדידקטיות, ואני אולי יותר בא לי עכשיו את השמח הזה. וואו, אני חושבת שבאמת, במיוחד לאור כל מה שקורה היום בעולם, והקשיים המצטרפים ומתגברים ונעשים אינטנסיביים, אז אני חושבת שהאומנות שלך היא באמת מאוד מיוחדת. זאת אומרת, זה באמת נדיר, את יודעת, ואני זוכרת שמטיס אמר על האומנות שלו שהוא רוצה לגרום לצופה ליהנות, ליהנות, שזה באמת, הוא רוצה לגרום לצופה ליהנות, ואת רוצה להביא באמת את השעשוע, את ההנאה, ובאמת עם כל הנצנצים ועם כל הצבעונים והדבק הצבעוני, אז יש כאן בעבודות שלך בעיניי המון חיות והמון חיוניות, וזה איזה אור בתוך המנהרה של תקופת המעבר שיש לנו בעולם. אז האומנות שלך היא מאוד מיוחדת והיא מאוד משמחת. אז באמת רציתי לשאול אותך, אני מבינה שאת קשורה מאוד למסך, אז אני שואלת, כמה שעות ביום את על המסך ומה את באמת עושה שם? אוקיי, טוב, אז כמה שעות, אני יכולה עכשיו הרגע לבדוק, כי אני חושבת שזה רלוונטי שאני אבדוק מה זה. אני חושבת שבימים אלה אנחנו כבר לא בקורונה, ואני בערך נמצאת 6 עד 7 שעות מסך ביום, שאני גם קוראת, אני קוראת את הטראש שלי, אני אוהבת לקרוא טראש כי זה משמח אותי, רומנטיקה זולה כזה, ואני גם קוראת טראש, שזה גם חלק מהשעות מסך, ואני גם נמצאת, אני גוללת הרבה באינסטגרם, גם כדי למצוא כל מיני דברים כדי לצייר אותם, כי בעצם כל הציורים הם כולם לקוחים מכל מיני סרטונים מצחיקים באינסטגרם. אז בעת גלילה אני צוחקת, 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 ואז צריך להמיר את זה. זאת אומרת, אני רואה משהו מצחיק, אני עושה לו סקרין שוט, ואז אני מציירת אותו. כי צריך לעשות משהו עם כל הגלילה, זה בכלל, איך קוראים לזה? פעם אחת מרצה גם אמרה לי, אמרתי לה שאני מבזבזת יותר מדי זמן על המסך, והיא אמרה לי, לא, את לא מבזבזת מספיק. וזה גם, כאילו, האם אני embracing it, או האם אני בעצם לא embracing it, ורק צופה בזה כמתבוננת מהצד. האם אני משת"פית או לא? טוב, אז אפשר להגיד לפחות שאת לא סתם מתבוננת על המסך, כי רוב האנשים שמתבוננים במסך הם בעצם צרכנים פסיביים, ואת בעצם צרכנית מודעת, שבעצם הופכת מצרכנית ליצרנית. זאת אומרת, את לוקחת ואת הופכת באמת את המקום הזה של הצריכת מסך למקורות השראה זמינים של היום, ואת הופכת את זה ליצירה. כן, ממש גם העניין הזה של צרכנות ויצרנות הוא ללא ספק חלק מזה. כשאני צורכת, אני לא רק צורכת בטלפון, אני גם צורכת באלי אקספרס, ואני גם צורכת שיח והמון המון המון מידע, וגם כולנו, אני חושבת שאנחנו חשופים לכל כך הרבה מידע ותמונות ופריימים ביום, ואז
ליצור וליצור, ואני לא רק יוצרת, באמת אני יוצרת הרבה בהדפס, אז ליצור עוד ועוד ועוד ועוד, ממש ביצרנות אולי, אפילו אפשר להגיד כפייתית, יצרנית ככה, לייצר עוד ועוד ועוד, כשאני באמת מתייחסת הרבה לאקספרסיביות. אה, כאילו, אני לא מציירת בדיוק את מה שאני רואה במסך, אלא זה עובר איזשהו סוג של יד, או איך קוראים לזה? חדק? חדק? שבעצם בחדק הזה אני מכניסה את עצמי ואת הרצון, או את החרדה, או את השיגעון. ואת מרגישה שהעבודה של האומנות, עם ההתעסקות עם החרדה, את מרגישה שזה מרגיע את מפלס החרדה? איך את מרגישה? האם האומנות מייצרת סוג של סובלימציה וסוג של ריפוי לחרדה הקיומית שקיימת היום כמעט בכל אחד? אני חושבת שמצד אחד, האומנות והיצירה עצמה, כן, יש להם את הריפוי ואת העטיפה הזאת ואת הנעימות. מצד שני, אני אמנית מתחילה, אין לי פניות על ימין ועל שמאל לעשות תערוכות, לא שגם יש לי אמנים מבוססים, ו, ובעצם אני, כ-50% מהזמן שאני עוסקת ביצירה, אני לא עוסקת ביצירה, אני עוסקת בלפרסם את עצמי, בלשלוח קורות חיים לפה, לשלוח קורות חיים לשם, אז היצירה כן, אפשר להגיד שללא ספק היצירה מאזנת, גורמת לי להרגיש טוב לגבי הכל, מקורקעת, אבל משהו במקצוע הרבה פעמים לוקח דווקא לכיוון השני. אז באמת נוי, תספרי לנו ככה, יש לנו עוד זמן, אבל זה לקראת סיום, תספרי לנו מה התוכניות כרגע, העכשוויות שלך, לגבי התערוכה שלך בפברואר, מה את עושה עכשיו ממש? אז ממש בימים אלו אני עובדת על כמה סדרות. אחת סדרה שקשורה למקדונלדס, למרות שכבר עבדתי במקדונלדס, אבל כאילו עבדתי על מקדונלדס, אבל בא לי עוד, גם כי אני אוהבת לאכול מקדונלדס, גם כי מקדונלדס זה אחלה תאגיד לצחוק עליו, וגם כי זה מותג מדהים, ונורא כמובן. אז, ואנשים כמובן עם רונלד מקדונלד מתלוצצים הרבה, אז אני מחפשת תמונות שקשורות לרונלד מקדונלד ואני מציירת אותם, אז זה נגיד פרויקט אחד של ציורים שאני עושה. בדיוק היום חושבת קצת על סדרה של ציורים קטנים, ואני בונה כמה מיצבים כרגע, מיצב אחד של פרופלור שבאמת יוצג בפברואר הקרוב בגלריה ויטרינה, פרופלורים גאצ'ה גאצ'ה, שזה בהמשך לרזידנסי שעשיתי ביפן, עם צעצועים בפנים, שמסובבים מסובבים, אבל אין בעצם את ההפתעה שיוצאת. ו... וזהו, ועוד כמה, ועוד סדרה של טריפטיכים, לא טריפטיכים, של פוליפטיכים, אבל אני קוראת לזה השמיפתיך, כי מי זוכר להגיד פוליפתיך? שמיפתיך זה יותר טוב. מה זה פוליפטיך? זה יותר מטריפטיך? כן, טריפטיך זה 3, פוליפטיך זה יותר מ3. הבנתי. כן. אוקיי, באמת מסקרן אותי גם על הרזידנס שעשית ביפן, אבל אנחנו ככה, אם את יכולה להגיד על זה איזה מילה או משפט, וגם גם אני אשמח שתספרי, אם אנשים רוצים לדעת עלייך יותר, איפה הם יכולים לקרוא, לדעת, אולי באינסטגרם וכולי. אוקיי, אז בעצם, אם רוצים, אני ילך ישר ביפן, נהניתי, הייתי שם 3 חודשים עם בן זוג שלי, עשיתי 2 רזידנסים, למדתי הדפס, עשיתי פרויקט גדול ביחס לגאצ'ה גאצ'ה שבאמת ציינתי מקודם, ובאמת ניתן למצוא אותי באינסטגרם בתור פריזה אגוזה, שזה שם קצת, לא שם במה, אבל שם שאהבתי. אז אני מאמינה שאנחנו נוכל לראות את הפרטים האלה ככה למטה. אז בדיוק. נוי, אהובה ונפלאה, את מביאה רוח חדשה באומנות. תודה ענקית על האומנות שאת עושה ועלייך ועל החיוניות ושמחה שאת מביאה לעולם. תודה. תודה.